זה היא כנראה לא תשכח. בואו נראה. תראי, הכי קשה במדינה שלנו זה למצוא אבא. מה זה? תראי ברצ'וק, מה זה מיוחדת, מה זה מצליחה, מה זה חציקה, ותראי אותה היא רווקה. ברצ'וק, מה יהיה? את כבר בת 27, אצל רוסיות זה רגל בקבר. אולגה, זה באמת בסדר, אין לי בעיה, אני יודעת טוב מאוד מה אני צריכה. תודה. תראי, איציקה מפסיק עם כל הבלגן. מפסיק עם מסיבות באוטו דיזנגוף, עם ההוא ובלי ציון ברוך, מפסיק להסתובב בסינדרלה ופרסומות של תחינות. את צריכה גבר טוב. גבר עם לב, גבר עם מרצדס, היא צריכה גבר עם מרצדס, אוליגרך, עם אשרי פלטיניום, שופך עלייך יהלומות ודרינקם, שוגר דאדה, צריכה שוגר דאדה. אולה, למה את מדברת דברים כאלה? הם מדברים שטויות בטלוויזיה. בנות, די, אני באמת לא צריכה עזרה, אני מסתדרת בסדר. היא צודקת, דווי שקי. לנשום לתוך כאב. אישה מצליחה. מה זה מצליחה? מה זה מיוחד? מה זה נראית מדהים? היא צריכה ג'נטלמן. היא צריכה מה נותן לה להיות נסיכה. מה נותן לה לעוף כמו פרפרה, להיות מאושרת. להיות מי שאת, להיות גבר שנתפוס אותה בעורף כאן, יגיד לה, אולה, אוכל עכשיו. ואז אני יותר בלבלה מי אני, מה אני אוהבת, מה אני רוצה. מכינו אוכל. למה את אומרת דברים כאלה? מה זה דברים האלה? הם מדברים שטויות בטלוויזיה. אולה, דווי מבצע. את מטורפת, עכשיו הבינו? לנשום לתוך כאב. היא לא צריכה ילד. מה יש לו בראש מסיבות? בפוקר טקסס הולדם, עד 5 בבוקר. מה זה? והיא צריכה גבר בחיים, מה נותן לך 2 ילדים? מה נותן לך 3 נכדים? מה נותן לך... בראש! 5 פעמים בלילה נותן בראש! כפוי! כי את אומרת, מה זה תחינה? איזה תחינה? את מדברת שטויות בטלוויזיה! טוב, אולה, מספיק. דווי עורף. מה עורף? נראה השתגעתם? דווי חשבון. רגע, מה, את לא רוצה שאני אכיר לך מישהו? מה זה מחציק? מה זה מתאים לך? מה זה בינגו? מי? ליברמן. נראה לך? ממש, אבל ממש לא. לנשום לתוך כאב. אז אתה רוצה שאני אעשה לך פוטין בפוטין?